אז היי, היום אני רוצה לדבר איתכם על אחד המשפטים שאבא שלי, זיכרונו לברכה, אחי, אמר לי, וזה מדבר על זכריות, אולי ישנה, אולי מתעדכנת, נדבר על זה עוד רגע אולי. אז בעצם אחד המשפטים שהוא היה תמיד אומר לי זה: איזה הגיבור הכובש את יצרו. בואו נכתוב את זה רגע. איזה הגיבור הכובש את יצרו. יצרו, רגש, אנרגיית חיים, בחירה, נוכחות, כיוון דרך. משהו לא בסדר, הוא צריך לכבוש אותו, מיוחס לפטריארכיה, לפצע הזכרי הכובש. מה שלא מתאים לי, אני כוחני ואני גורם לו לעשות מה שאני רוצה. ואני רוצה להציע משהו חדש לכבוד הזכריות המתעדכנת, הזכריות הרגישה. איזה הגיבור הפוגש את יצרו. פוגש, זאת אומרת שאחד הוא מזהה. מה זה? מה היצר? מה הרגש? 2. הוא מקבל. הוא לא מכניע, הוא לא אלים, הוא מקבל את מה שעולה בתוכו, יצר אנרגיית חיים, ומוכן גם לשנות אותו. ובשלב השלישי הוא מכיל, וזה מה שהופך אותו לגיבור. זה מה שהופך אותו להיות מול היצר, ולא לתת לו להכניע אותו, או בצד השני להכניע אותו. וזה תנועה אחרת.